אומר הרב ככה, אין לדגדג בתשובה על ההדרגה. אנחנו יודעים, בדרך כלל תמיד אומרים לנו שבתשובה או בהתפתחות והתקדמות צריך להתקדם בדרגות. למדנו את זה, ראינו את הגרא בישלב וכן את הרב קוק, ופתאום הרב קוק אומר לו, אין לדגדג בתשובה על ההדרגה, כמו שמדגדקים ביושר המעשים לכתחילה. זה נכון שכשאתה מתקדם בחיים, אתה צריך לראות שאתה מתקדם בהדרגה. אגב, תשימו לב, הרב קוק מדבר פה לא על שיעור זמן. נכון, הוא לא אומר להתקדם לאט לאט. הוא רק אומר להתקדם מדרגה אחרי מדרגה. מדרגות אפשר להיות מהר, אפשר להיות לאט. אפשר, נכון? המדרגות אפשר להיות לאט, מהר. מתי הבעיה קורה? אתה מנסה לקפוץ מדרגות, ואתה מסתבך עם הרגליים, ואתה עלול ליפול וכו' וכו'. אז תשימו לב שגם הרב קוק אין ראייה לבין אישים להתקדם לאט. יש רק להתקדם מדרגות. תשימו לב. אין דגדג בתשובה הדרגה, יש דגדג בתשובה שמעשים לך תחילה. כי על פי רוב, צריך לדלג כמה מדרגות, כדי לשוב אל המקום שעבדו לו לפני הנפילה. באמת, כשאדם חוזר בתשובה, וצריך לחזור למקום שמנו הוא נפל, אין עניין של מדרגות, כי כבר היית שם. אתה לא... כשאתה... אני אנסה להסביר. כשאתה רוצה לקבוש יעד חדש, רוחני, אז אתה צריך להתרגל למדרגה הרוחנית, אתה צריך להטמיע אותה בתוכך, היא צריכה לחולל בך שינויים, זה לוקח זמן. אדם שלא היה לו הרגל, כן? להטמיע באדם הרגל. אתה לא רוצה להטמיע בעצמו הרגל. לוקח זמן עד שאתה מטמיע בעצמך הרגל. אבל אם היית שם במקום הזה כבר, מקום מוכר לך, כן, אדם מגיע הביתה, חוזר הביתה. הוא לא עושה כל פעם שהוא מגיע הביתה, גם הוא מגיע אחרי 3-4 שבועות, הוא לא כל פעם עושה היכרות חדשה. נו, זה המיטה נעים מאוד, זה הארון שלי, הוא, יש לי פה בגדים. זה מקום שלך, אתה יודע שהיית שם, גם אתה הולך עכשיו חצי שנה. אתה חוזר לאותו מקום שהיית. כשאדם חוזר בתשובה, הוא חוזר בתשובה, ותלויה במדרגה מסוימת, הוא נפל. עכשיו הוא צריך לחזור לו, קודם כל, הוא חוזר לאותו מקום שהוא היה, אז הוא אומר הרב, זה לא שייך למדרגות עכשיו. כבר ראית שם, יאללה, תקדם, אתה מכיר את הסיפור. וזו נקודה שמדויקת מאוד בדברי הגמרא בברכות, בדף י"ב, גמרא אומרת, כי רב ששת, כי קרא, קרא כחיזרה, כי זקיף, זקיף כחיבי, כן? אז רש"י מסביר שרב ששת קרא כחיזרה, זה כמו שבט, כמו שוט ביד אדם, שחובט למטה בבת אחת, מוריד את הגוף בבת אחת, וכשהוא זוקף, הוא זוקף כמו נחש, שזה בנחת, ראשו תחילה, אתה יודע, ואחר כך גופו. כן? אז הרב מסביר פה, אין היה בעוד קוף סמך וב, הבדלים ישנם בדרך השלמות של ביור הרעות הטבעיות מכוחות הנפש, ובין התרוממות לחזקה בעלות נשגבות. בין בתואר החיצוני של אופן ההנהגה, בין ההגשה הפנימית, בצד הנפש השמה, עצמה, איך שמושגת הבדל אלה עניינים. כי תחיית הכוחות הרעים תיעשה בהכרח על ידי כוחות טובים מנגדים להם, וראשם כוח הבינה והשופט, והם נדחים שלא מדעת וחשק עצמם, שברצון הפנימי הטבעי היה כל כוח חפץ יתרחב ויתחזק. הכוחות הטובים שמוסיפים עוז וגבורה, מוסיפים הם מעצמם כוח חיים הנטוע מהם, שמוסיפים אומץ ומתחזקים, כמו שבבחירה טובה מסיר האדם המניעות והמסכים מעכבים מאור הנפש. בתואר החיצוני, לסילוק הרעות, כל מה שימהר האדם מנער מהם חוצנו הוא משובח. וברגע אחד יוכל האדם לעלות משפל רעות המוחלטות, הדרום טהרה וסילוק כל רע. לכוח גבורת עוז הבינה, שיסוד התשובה נטועה בנפש. מה שאין כן בזכייה למעלות הקדושות, שבהן יש מדרגות רבות זו למעלה מזו. צריך תמיד לשמור כוח ההדרגה. כמו שחותם כל המעלות ידעת השם, וצריך כל אדם להתנהג בעלייתו בנחת ובהדרגה, וכן הדבר לכל היתרונות הנפשיים. אז קודם כל אומר פה הרב, הערה מאוד חשובה ומאוד מעניינת, שכשאדם רוצה לחזור בתשובה, זאת אומרת, להפריש את עצמו מעבירות, מהרגלים רעים, מתפיסות רעות, זה צריך להיות מיידי. שימו לב, זה הערה מאוד מעניינת. ולמה אומר הרב? כי איפה הבעיה? הבעיה היא שאתה משוקע בתוך דבר, אתה מתחפר בבוץ.
כמו רכב עם גלגלים שהתחפר בבוץ. ככל שאתה נמצא שם יותר זמן, אתה מתרגל לזה, ואתה מזדהה עם זה, ואז אתה והדבר נהיים אחד, ואז מאוד קשה להתנתק לזה. ולכן להשתחרר מדבר רע, אתה צריך ברגע אחד. שוב, תזכרו כל הזמן, יש פער גדול בין לעשות שינוי לבין להטמיע שינוי. לעשות שינוי פעם אחת. להטמיע שינוי יכול להיות גם חודשים. אבל, ופה יש אבל גדול, שוב, זה כל קוגניטיבי, תפיסתי, בסדר? איך אדם רואה את עצמו? אגב, זה אחד הוויכוחים הגדולים ביותר שיש לעולם היהדות והחסידות, עם שיטת הגמילה שנקראת 12 צעדים. שיטת הגמילה, שנקראת, שיטה הכי מוכרת בעולם, 12 צעדים, שיש לה הרבה יתרונות, אבל צריכה לדעת שהיא בנויה לסודות נוצריים. היא בנויה לסודות נוצריים. ואחד הוויכוחים הגדולים בינינו ל-12 צעדים, זה ההגדרה של אנשים שהם, מה שנקרא, אני מכור נקי. מי שמע פעם את המושג הזה. אני מכור נקי. זאת אומרת, אני לעולם מכור, אבל אני עכשיו נקי. עכשיו, בטעות, אנשים שלא מבינים לעומק את הדברים, אומרים, מה אתה רוצה? זה בדיוק מה שכתוב בחז"ל, שהאדם מועד לעולם, שאל תאמין בעצמך. אבל זה לא נכון. אני מכור נקי, זה אומר שאני, בהגדרתי, אדם מכור. אני בהגדרתי נשאר בזהות שלי עם עצמי כאדם כזה. התורה אומרת לו, אפשר להפוך לאיש אחר. ברגע אחד. האם אני גם מצליח להתמיד בשינוי? זה כבר שאלה של התמאה של הרגילי, שאלה של התמאה של זהות. זה יכול לקחת תהליך של חודשים גם. אבל אני מיד נהפך לאיש אחר. כמו שדיברנו על לעשות פרסה בכלי 6. אני עומד על דרך טובה. לתקן את הטעות שלא ירדתי במחלף הזה, ייקח לי עוד שעתיים לתקן. אבל אני כבר שם. לכן אומר הרב, כשרוצים להתבטל, לבטל את הדברים הרעים, אז זה לכרוע כמו שוט. בבת אחת, אני מחליט שאני נגיד רוצה לשנות הרגל רע של עישון, אז אני בבת אחת מהיום אפסיק לעשן. בפועל מה זה אומר? כמה זמן ייקח לי? יכול לקחת חודשים. אני יכול לעשן עוד פעם בתהליך? תעשן עוד פעם בתהליך. אז נפלתי אותו... לא נפל, זהו, בדיוק. לא נפלת, נפלת להרגל. אתה בהרגל. יש לו במקום. בעיקר אני מעשן. אני לא מעשן, אני כבר לא, אני גמול. אני נפלתי להרגל הזה שכשאני עצבני אני אקח סיגריה, או אחרי סטייק, או בסח הדעת. זה לא אני, זה הרגלים שלי. ומחר אני, או דקה אחר כך אני אחזור להיות גמול. אני גמול. זה מאוד חשוב, כשאדם מגדיר את עצמו, נגיד, שהוא בן תורה, שהוא שומר מצוות, שהוא יראה שמיים. מה, יראה שמיים לא עושים עבירות? ודאי עושים עבירות. ודאי עושים עבירות. אבל אני מגדיר את עצמי כך. וההפך, כן? אדם שהוא חילוני, בקויפר, הוא לא עושה מצוות, ודאי שהוא עושה מצוות. אבל איפה אני? אם אני מגדיר את עצמי? כן. זה כמו שתגיד, אדם שקדן הוא לא מבטל תורה. ולא שהוא מבטל תורה. וגם אדם בטלן יש לו איתים שהוא לא מבטל תורה. מה הגדרתי העצמי? אומר הרב, תשים לב שאתה רוצה להשתחרר מעבירות, מרגלים רעים מעבירות, זה צריך להיות בבת אחת. למה? כי כל מה שאתה נמצא שם, אתה שוקע בבוץ, שוקע בבוץ, אתה מתחפר שם, צא משם. איך אני אצא משם? קודם כל תחליט שאני אצא משם. זה לא רק תודעתי, נכון, צריך גם הרגלית, צריך גם הרגלית, הכוונה היא לפעול איזה פעולה, בסדר? אם אתה, יש לך בעיות עם עולם הקודש והטהרה, אז תחליט שאתה עושה
עשינו לפלאפון. זהו, גמרנו. עכשיו, מה יקרה באמצע? בסדר, זה כבר רגלים, זה כבר... אבל אתה יחסית הפעולה. אתה אוכל שם משהו, מפסיק לעשן סיגריות? אז תחליט שאתה מפסיק לקנות. יכול להיות שאתה תשתורר סיגריות עכשיו כמה שבועות. יכול להיות, הגיוני גם. אבל זה לא אתה, זה הרגלים. אז לכן אומר הרב, והתמונת מראה של זה, זה כשאדם נופל ממדרגתו, שידע שזה לא עניין של מדרגות. הוא כבר היה שם. אתה, כבשת כבר את היעד, זה שלך היעד הזה. אתה עכשיו, אוי, נפלתי, אני צריך לעשות תהליך. לא, זה תהליך, אתה כבר היית שם, אתה יודע. הכל בסדר. זה כמו יום כיפור, נסיים את זה רגע. כל אחד מרגיש, לא יודע אם כל אחד מרגיש. אני יודע שאני כזה, ויודע שאתה הרבה אנשים אחרים. מגיע לפני יום כיפור, שלושה ימים, אתה בלחץ, איך יעבור את זה? עכשיו, כבר היית שם, 20 פעם. הכל בסדר. הכל בסדר. לא. לא יודע לך, היית שם. אתה מכיר את האירוע. 26 שעות לא אוכלים משותים, אחר כך אוכלים משותים, הכל בסדר. מה לך? הכל בסדר. היית באירוע. תתרגל להבין שאתה... המדרגות שלך הן שלך. וזה מאוד משנה. וזה חשוב, ככה, גם בבין הזמנים. בין הזמנים, בחור לא נראה כמו שהוא נראה בזמן. אין מה לעשות, בסדר, היום הוא אחר. הנראה שמקיפה היא אחרת. אז מה? אתה עבור ישיבה, אתה עולה, יצאת מהישיבה, אתה חוזר לישיבה, באמצע יש בין הזמנים. כמובן שאדם צריך לתת לעצמו גבולות גזרה, אבל אף אחד, אני חושב, לא מרגיש בבין הזמנים שזהו, כבר לא בין ישיבה, כבר לא בחור ישיבה. תפיסת עצמך את עצמך היא יעקובן מקומך על תנך אומרת כלומר מלך מה שלא תעשה המקום שלך איך שאת קובע את עצמך בהכרתך את עצמך היא המגדירה הפעולות חשוב שהן יהיו מתואמות אבל גם אם לא הן לא השבר לא נשברים מזה מקומך על תנך תמיד תזכור את הביאור הזה. טוב, אנחנו נעצור כאן. יש לכם שעה ללמוד.